הערב תעלה הצגה חדשה שמספרת את סיפורן המיוחד של נשות ניצן, הכתבה של ליבי חפץ. זה מכתב שכתבתי לחיילת אחרי טראומה שעברנו. 8 שנים עברו מאז ההתנתקות, ואנשים מגוש קטיף מחליטות לפתוח את הפצע ולהתחבר שוב לכאב, הפעם על הבמה. גיליתי עולם חדש של מושגים קודם כל, החל מזה שהפינוי או ההתנתקות הפך להיות בשבילי הגירוש, זאת אומרת זה מושג חדש לגמרי שבשבילי בשנה הוא הפך להיות, השנה הזאת שאני עובדת עם הבנות הפך להיות ממש מטבע לשון. 12 נשים בגילאים שונים, כולן מפונות גוש קטיף, עבדו במשך שנה וחצי על ההצגה. בין לבין סיפורים מהמחולה. חיפשנו כבר בכל מקום. את יודעת, אולי כבר הגיע הזמן שתתמודדי עם הסיפור הזה. חייבים לפתוח. אחרי הגירוש כל אחד קנה מחולה, שהיא בעצם המחסן שיחסן את רוב הדברים שלו, כי הקרווילות הן קטנות יותר מהבתים שהיו לנו. ושם שם את כל חייו בעצם. מתוך התיאטרון נוצרה אחוות נשים. מי שהיו שותפות לאותה הטראומה מצאו בתיאטרון סוג של מפלט ותרפיה. לחזור לרגע הגירוש עצמו, למשל זה כל אחד כמו איפה היית ברצח רבין, אז איפה, מה אתה עשית בזמן של הגירוש, איפה אתה היית, מה עשית, כל הזמן אתה חוזר על הרגע הזה. המצב הנפשי שלי לפעמים מאוד מאוד בקרקעית, ואני לא יודעת מי יכול להרים לי אותו לפעמים. אז בסדר, אז אני נמצאת פה בתיאטרון, אבל יש לי ימים שאני לא בתיאטרון. דרך ארוכה נדהמתי. הן מנסות לשאוב את הכוח להמשיך הלאה, לפתוח את המחולות ולהתעמת עם הזיכרונות. היסטוריה למדתי דרך ההורים שלי ודרך הנשיקות בשבת. היו קמים בשבת, מנשקים את האדמה. אמא שלי אין כמו ארץ ישראל. שם למדתי היסטוריה בבית, וזה הלך איתי. אין לי מה להראות לילדים שלי עכשיו, זה היה הבית שלי. הם רואים תמונות, ישבנו וראינו סרט על גוש קטיף, בכיתי. אז הילדה שלי אומרת לי, אמא, אל תראי את זה, זה עצוב לך. הנשים כאן חושפות את הכאב והגעגועים הביתה, כדי שאנחנו ננסה אולי להבין איך זה מרגיש כשכל החיים נעולים במחולה בחצר האחורית כבר 8 שנים. כשהדגל הכתום התנופף בשמיים הכחולים, שברוב בכי וכאב, אני כבר לא ראיתי כלום.